שלום, אני יוני מרהיטי זילבר. היום אני אציג בפניכם ספה שנקראת פליי גיטר. הספה הזאת מגיעה במגוון הדפסים יפהפיים לבני נוער בעיקר. הספה מגיעה עם כל הכריות, כמו שאתם רואים כאן, נפתחת למיטה זוגית, עם מזרן אורתופדי, מזרן קפיצים, מאוד מאוד נוח ומותאם לשינה לבני נוער. מבחינת ישיבה, מאוד נוח לישיבה. אני אראה לכם איך פותחים אותו למיטה. ועוד הפתעה. פתיחה נעשית על ידי מנגנון מאוד מאוד קל לפתיחה. מרים את עצמו, נקרא מנגנון חצי אוטומטי. וכשמורידים את הגב, יש כאן הדפס של משחק עם כלי משחק, דמקה ומשחקים שונים. באים לשחק?